שלום וברוכים הבאים. במדריך הבא נציג איך יוצרים רינגטון לאייפון ללא צורך במחשב או בתוכנת אייטיונס. ממש אפשר לעשות הכל ישירות מהאייפון. אז בואו נתחיל. בכדי ליצור את הרינגטון ולהשתמש בו ישירות באייפון, הכלי העיקרי שלנו יהיה אפליקציית GarageBand, אפליקציה של אפל שזמינה בחינם באפסטור. אז בואו נוריד את האפליקציה. אצלי זה כבר מותקן. ניכנס לאפליקציה, נגדיל קצת את המסך. טוב, אז נכנסים לפונקציה שנקראת Audio Recorder. ואז לוחצים איפה שמסומן. עכשיו מבטלים את הכפתור הזה. הסרגל שאנחנו רואים מחולק ל8 מקטעים. המקטעים בעצם מייצגים את הזמן. רינגטון של אייפון יכול להיות מקסימום של 30 שניות. לכן נשנה את כמות המקטעים. 14 מקטעים ייתנו לנו 30 שניות. נלחץ על כפתור הפלוס ונשנה את זה ל-14 מקטעים. כפי שניתן לראות, הסרגל נהיה ארוך יותר, והוא עכשיו כולל 14 מקטעים, ש-14 מקטעים הם בעצם 30 שניות. עכשיו, כדי להביא את קובץ השמע שאותו נרצה לערוך ולהפוך לרינגטון, נלחץ על כפתור הלופס המסומן בתמונה. לאחר מכן נלך למוזיקה, נלך לשירים, ומתוך רשימת השירים שלנו נבחר את השיר שאנחנו רוצים. נלחץ לחיצה ארוכה לשיר, ואז נגרור אותו לתוך הסרגל שלנו. כאשר השיר נמצא בסרגל שלנו, נוכל לשנות את נקודת ההתחלה ואת נקודת הסוף. וכך נוכל להחליט מאיזה שלב אנחנו רוצים שהשיר יתחיל, עד איזה נקודה הוא יסתיים. למשל, אם נרצה להגדיר את הרינגטון לא מנקודת ההתחלה, פשוט נלך צד שמאלה ונקצר ימינה, ואז נזיז הכל לשמאל ונאריך. ותמיד הסוף יהיה ב-30 שניות. וככה נוכל לקצר ולהזיז ולמצוא את הנקודה שאנחנו רוצים שהשיר יתחיל בה. כמובן הכי פשוט זה להחליט מההתחלה מאיזה נקודה אנחנו רוצים שהשיר יתחיל. טוב, לאחר שנהיה מרוצים מהרינגטון שיצא לנו, השלב הבא הוא לשמור אותו. נלחץ על הכפתור המסומן, נלחץ על השירים שלי, נעשה לחיצה ארוכה על השיר שלי ונלחץ על החץ של השיתוף. יהיה לנו אופציה לבחור בצלצול. נקבל הודעה שצלצול יכול להיות רק 30 שניות, ואם הוא ארוך יותר הוא יקוצר אוטומטית. נעשה המשך. ושם הצלצול, ניתן איזה שם שאנחנו רוצים לצלצול שיצרנו, וזהו. ועכשיו האפליקציה הודיעה לנו שהצלצול נוצר, ובואו נראה באמת הצלצול קיים. ניכנס להגדרות של המכשיר, נלך לצלצולים, נלחץ על צלצול ונראה את הצלצול שיצרנו, השיר שלי 2. באותו צורה ניתן ליצור גם התראות של הודעות וכל דבר אחר שנרצה. אני רוצה לספר לכם על עוד אפשרות נחמדה שנמצאת בגראג'בנד. יש אפשרות לייבא שירים או צלילים מתוך iCloud Drive. iCloud Drive הוא אחסון ענן של אפל. האופציה זו יכולה להיות מאוד שימושית.
אני אתן לכם דוגמה, יש אפליקציה שנקראת Document 5, באפליקציה יש דפדפן אינטרנט מובנה. אפשר באמצעותו ללכת לאחד האתרים, להכניס לינק של איזשהו שיר שנמצא ביוטיוב, ואז להוריד את השיר לתוך האייפון, לתוך האפליקציה הזאת. מהאפליקציה אפשר להעביר את השיר ל-iCloud Drive, ואז לייבא אותו לתוך ה-GarageBand, ומשם ליצור ממנו איזה צלצול שאנחנו רוצים. אם תרצו שאני אעשה סרטון שמדגים את זה, תרשמו לי בתגובות. זהו, סיימנו עד כאן, מקווה שהסרטון עזר. נשתמע בסרטון הבא.